אתם הולכים להיות הצלמים של הקליפ הבא שלנו. אנחנו הולכים לנגן את איפה אבא שיראה אותך ככה. ומה שנעשה, כולכם תצלמו את זה ותעלו ליוטיוב בשם הקרטל והתאריך של היום, ותשימו את הלינקים אצלנו בעמוד של הפייסבוק, יעני שחבל על הזמן. הולך, יש לנו דיל, יש לנו דיל, יש לנו דיל, יש לי דיל, כמה שמעתי? שמעתי 20, כמה שמעתי? 40, שמעתי 50, אוקיי, לך עם הסמלה, 70, יש לנו את זה, יש לנו את זה, אוקיי. אוקיי. אתם מוכנים? אתם עם מצלמות? אוקיי, סבבה. יש... בוא נראה שאלה, אנחנו מוכנים? רגע, אני מוכן. בית בסגנון ישן קומה ראשונה, בכל לילה את שולטת